סיכום בנושא של פטור השתתפות, participation exemption. דיברנו על המאפיינים של חברת החזקות. בעיקרון אנחנו מדברים על חברת החזקות שההכנסות שלה נובעות מדיבידנד, ריבית, הכנסה פסיבית, וגם הכנסות מדמי ניהול מחברות הבנות. דיברנו על החשיפה של חברת החזקות ל-CFC, בהנחה שמדובר בחברת החזקות ממדינה זרה. בעיקרון, פטור השתתפות אומר את הדבר הבא: חברת ההחזקות פטורה ממס על ההכנסות מדיבידנד ורווחי הון. לפעמים יש מדינות שמוסיפות פטורים נוספים. ראינו במדינת ישראל שהוסיפו את הפטור על ניירות ערך נסחרים בבורסה בישראל, פטור על ריבית והפרשי הצמדה. ביחס לתנאים, ראינו יש תנאים, כל מדינה קובעת לעצמה בעצם את התנאים לפטור השתתפות. ראינו את התנאים בישראל, התנאים בישראל מחמירים מאוד, הן ביחס לתנאים של חברת ההחזקות, הן ביחס לתנאים של החברות המוחזקות. התנאים נוקשים מאוד, ובעקבות כך חברת ההחזקות הישראלית אינה אטרקטיבית למשקיע הזר. בין היתר דיברנו על התנאי ששיעור המס בחברה מוחזקת הוא צריך להיות מעל 15%. זה כמובן מוציא לנו הרבה מדינות כמו קפריסין ואירלנד. החברה צריכה להיות במדינת אמנה, שזה משאיר לנו בעצם רק 50 מדינות כחברות מוחזקות. ובסופו של דבר, החברת ההחזקות הזאת, הישראלית, מתאימה כנראה למספר מאוד מאוד קטן של משקיעים זרים. מי שיבחר לעשות שימוש בחברת ההחזקות ישראלית, אז יוכל ליהנות באמת מהפטור ההשתתפות, הפטור דיבידנד ורווחי הון, ובנוסף לכך, צריך לזכור, בנוסף לכך, הוא נהנה מעוד הטבה, וזאת הטבה שהיא יותר טובה ממה שקיימת ברוב האמנות המס, וזה הניכוי מס במקור בשיעור 5%. צריך לזכור את זה. זה הטבה שהיא עדיפה על שיעור הניכוי מס במקור שקיים ברוב אמנות המס של ישראל, שזה יכול להיות 10% או 15%. פה אנחנו מדברים לפי החוק על 5%. וביחס לשאלה של לא להתבלבל עם זה, עם סעיף 196, האמנה גוברת על אף האמור בכל חיקוק, זה רק אם האמנה מיטיבה עם הנישום. אם האמנה מראה את מצבו, אז כמובן הוא יכול לבחור לעשות שימוש בהטבה בחוק, בדין הפנימי, במקרה הזה כאן, ליהנות משיעור ניכוי מס במקור של 5%. ראינו, גם דיברנו על ההיסטוריה של פטור השתתפות, איך זה התחיל ב-2002, אחר כך ב-2006. ראינו למה, את ההיגיון, כן, ההיגיון, למה זה יצא כזה דבר מסובך ונוקשה. כאשר מבינים את ההיגיון ואת ההשתלשלות של הדברים, מבינים למה זה יצא ככה. יש רק לקוות שיום אחד מישהו ישכיל שם במשרד האוצר ויתקן את זה, ויעשה את זה אטרקטיבי, לפחות כמו שקיים בהולנד, בבלגיה ובמדינות אחרות. תודה רבה.